30 שניות על ההישגים הכלכליים של הליכוד. כלכלת ישראל צמחה בצורה מרשימה, נוצרו מקומות עבודה והאבטלה כיום היא מהנמוכות בעולם המערבי. פיתוח מסיבי של כבישים, רכבות ומחלפים על מנת לקרב את הפריפריה למרכז. ביטול האגרה ורפורמה מקיפה בשידור הציבורי. חינוך חינם לילדים מגיל 3. העלאת שכר מינימום פעמיים מאז תחילת כהונתו של נתניהו.